מי האמין לשמועתנו? הנביא זועק ומשווע. מי האמין למה שיש לנו להשמיע? הוא מבטא את חוסר האמונה שיש לעם באשר לדבר אלוהים. וזרוע אדוני על מי נגלת? גבורת אלוהים על מי נגלתה? ויעל כיונק לפניו, וכשורש מארץ צייה. האישיות הזאת, המשיח, הוא עלה כמו ענף רך, לאט ובהסתר, וכמו שורש שצמח בארץ צחיחה ויבשה. לא תואר לו ולא הדר, ונראהו ולא מראה, ונחמדהו. הכוונה, אין לו שם מפורסם, הוא לא נחשב למיוחס ומכובד בעינינו, ולא ראינו בו שום דבר מיוחד שנחמוד אותו, שנמשך אליו. נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי. הוא בזוי, הוא נקלה ומנוסה בסבל. וכמסתר פנים ממנו, נבזה ולא חשבנוהו. הסתרנו את פנינו ממנו, הוא דחוי, חסר כל חשיבות בעינינו. אכן, חוליינו הוא נשא, ומכאובנו סבלם, ואנחנו חשבנוהו נגוע, מוכה אלוהים ומעונה. אבל האמת היא שדווקא הוא נשא את חוליינו, דווקא הוא סבל את מכאובנו, ואילו אנחנו התייחסנו אליו כאל בלתי שפוי בדעתו. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. מחולל מהמילה חללים, מתים, הוא מומת, פשענו הביאו למותו, והאחריות לשלומנו מוטלת עליו. בחבורתו, כלומר בפצעיו ובכאבו נרפאנו, קיבלנו רפואה פיזית ורוחנית. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. כולנו טעינו כמו עדר ללא רועה. עשינו ככל העולה על רוחנו, ולקחנו את החוק והמוסר לידינו לפראות עינינו. אבל אדוני הטיל עליו את כל אשמתנו, והעניש אותו במקום כולנו.